כמובן שאני יכול לצלם את זה בתזוזה, מה שאתה לא יכול, יובל. וגם גד, אז שתקו. טוב. זה מה יש פה. זה נעתיק עם האוזניות. זה נעתיק עם בטריה למטה. אלו אוזניות כמובן. איך פותחים את זה? איך פותחים? אני רואה. ושולפים. עוד פעם, זה יובל, רצית לראות את הפקינג, תראה איזה מדליק. זה לבלבל לי את המוח. כמו שאתה רואה פה, האוזניות. הארוזות כמו שצריך. מקווה שיעבוד לי הכפתור גד. זה האוזניות. בבקשה. זה אני מוריד פעם ראשונה. ופה, פה אמור להיות הטעינה שלו. או באוזניה השנייה. כן. פה. אתה רואה? פה מטעינים אותו. האוזניה נראית שעשויה מאחלה חומר שבעולם. אחלה ספוגים. זה הכפתורים פלוס, מינוס.